By midnight, let's jump off from the cafe. Kalau misal anak berusaha. וצריך לתת פייס רציני בשביל זה. של 9C עוברים ל-6B. 6B נהיה אופטר, 9C יוצא. מה עם הכנפיים? אחרי זה אנחנו נטפל בזה. קודם כל נהפוך אותו לאופטר. יאללה. די, זה מבאס. לא, אבל כן, אבל באמת הוא היה עושה סיבוב שאני נפשלם. סתם. כשהוא מסתכל כמו של סאנט הראשון, קשה לקרוא מה לקרוא. כן. וזה עוד רגע. סתם, סתם סתם סתם. אבל בסדר. היא לא יודעת את הפרות מהרקים. כי
כאילו יצא החוצה, אבל אם לא יצא את החוצה, כאילו הוא אומר לי פה שהייתי. שזה לא נחשב, כאילו מאוד נגיד. מה זה לילי? כי לא יצא את החוצה. בסדר. אחרי זה עושה כאילו נקי, זה באמת נשנב. אין אף אחד לא עקוף את נועם, ראית מה נועם סחר? היה פה נעשה את זה. לפני כל אלה לזה, עשה פה על המקום, לא מבינה. אתה עשית יותר מהיום ממנו. במקום השני, טל רון קולנר על יונית, ובמקום הראשון, קורנר סמי על שיקגו ב'. ימינה ובזהירות, כי יש בו ארבע אנשים במדרש.